המטרה של המושב הנוכחי זה להציג את העבודות שנעשו במהלך הסדנה, כלומר במהלך החודשים האחרונים. ואני שמחה לגשת ישר לעניין ולהציג ישר את הדוברים, לא לקחת מזמנם שהוא זמן יקר מאוד. כל אחד יבקש לכם רק 10 דקות, אתם יודעים שבכנסים האקדמיים אנחנו מוכנים לדבר 20 דקות ומקטרים שאין לנו מספיק זמן. אז 10 דקות זה צריך להיות מאוד מאוד מדויק, צריך לדעת להפריד היטב בין העיקר לטפל, צריך לעשות 10 דקות מעניינות, זה אתגר לא פשוט. הראשונה תהיה דוקטור מכבית אברמזון, שכתבה עבודת דוקטורט בהנחייתו של פרופסור ג'אד נאמן בנושא מופעה של פסיכה חדשה בקולנוע, נכון? בפקולטה לאמנויות באוניברסיטת תל אביב. מכבית היא תסריטאית, במאית ויוצרת סרטים דוקומנטריים. ניסיוניים ועלילתיים, היא מרצה לקולנוע במכללת ספיר ומציגה מחקר עכשיו בנושא ייצוג של נשים בקולנוע. וחוץ מזה, אני ומכבית התחלנו את ההשכלה הגבוהה שלנו ביחד ולא ראיתי אותה מאז ה-BA שהיה לפני 20 שנה בספרות השוואתית בתל אביב. אוקיי, אז אורנה כבר הציגה אותי, אז אני אציג את עצמי. אני אדבר על היסוד האפל באישה, אבל הדמות שאני מדברת עליה היא לא אישה אפלה, היא אישה מוסרית. האפלה שהאישה הזאת מגלה בתוכה מתגלה עליה כדמות גברית, ארכאית, אסורה ומודחקת, של אב קדום ופראי, שמסייעת לה, כשהיא מתוודעת לקיומה בתוכה, לגלות את היצירתיות שלה ולהשתלב בחברה כאישה מקורית שיוזמת שינוי חברתי ומוסרי. היא רוצה לשנות את העולם ומחפשת עולם שבו היא תוכל לחיות באהבה עם הגבר למרות העצמאות והנפרדות שלה ממנו. היא לא האישה המסורתית, הכנועה, שמשתפת פעולה עם הסדר הגברי ומזדהה עמו, מייצגת אותו מול נשים אחרות שהיא תופסת כיריבות שלה. היא גם לא פעם פטל נקמנית ואגרסיבית. היא גם לא אישה גברית שפולט בדרכים כוחניות בעולם. היא אישה אוהבת ונועזת. מאחדת בתוכה שני דימויים נשיים סותרים. זה של התום, המלאכיות והאלטרואיזם אחד, וזה של היצריות מאידך. איך עושים את זה? המחקר שלי, פסיכיה החדשה ומסעה מול גבר אפל בקולנוע, מציג מודל התהוות של אישה אינדיבידואלית בעבר ובהווה, ומציע מודל חדש של נשיות אחרת, יפה וחיה. על ידי בחינת הקשר בין המיתוס הקדום של ארוס ופסיכה, וסרטי קולנוע קלאסיים ופוסט מודרניים. בטקסטים האלו, הגיבורה היא אישה נשית ועדינה, יפה, שעוברת חוויה טראומטית של מפגש עם מפלצת גברית, חיה, שגורמת לה להכיר ביצרים המודחקים שלה, להשתחרר מכבלי הדימוי הנשי הפסיבי ולהפוך לאישה עצמאית, בעלת מבע אישי ומקורי. במיתוס... עובד? ננסה. מהאגדה של אפולאוס מהמאה השנייה לספירה, שאריך נוימן מנתח כמסע אינדיבידואציה נשי, וגם בסרטים קלאסיים כמו היפה והחיה של ז'אן קוקטו, בפנטום האופרה, ובסרטים פוסט-מודרניים כמו סימנים של כבוד של דייוויד קרוננברג ולב פראי של דייוויד לינץ'. בטקסטים האלו הגיבורה עוברת מסע תלת שלבי. בתחילה היא נמצאת בחברה פטריארכלית שבה היא בובה יפה שמצאתת לדימוי הנשי של מבט הגבר. באקט מסוכן של נאוש, היא עוזבת ועוברת לעולם החיה. כאן היא פוגשת גבר אפל, שאינו מציית לחוקי החברה, מתאהבת בו ומתוודעת דרך הקשר עמו לתשוקות, ליצרים ולכוחות הלא מודעים והאסורים שלה. בצד העונג שמעצים אותה, היא חווה אימה ומתעמתת עם ההכרה שגם כאן היא אובייקט של מבט הגבר. אז היא מסרבת להתענגות שהגבר החיה תובע ממנה ולפיתוי שלו למלא את כל מאווייה. היא יוזמת מעבר לעולם אחר, שוויוני, הדדי ומוסרי, שהיא יוצרת אותו באמצעות המבע האישי שלה. בסיום דמותה היא של אישה אינדיבידואלית, היא מבט וקול משלה, לא דימוי. זוהי דמות כפולה, שמכילה סתירות קוטביות. רק כשהיא מודעת להן ונותנת להן מקום בעולם, היא מגשימה את עצמה. היא יפה שיש בה חיה. הדמות המיתית של פסיכה שבתה את ליבי והייתה מודל בשבילי שאפשר לי להבין את עצמי וכן מהלך של נשים אחרות במציאות ובקולנוע. אני חוקרת את הקשר בין המיתוס הקדום לקולנוע, לתרבות ולחיים במשך יותר מ10 שנים. והוא נראה לי רלוונטי מתמיד כדי להסביר איך נוצרת אישה מקורית ואחרת מסביבתה.
אישה פורץ הסרך שאני מכנה פסיכיה חדשה. אני אתן פה שתי דוגמאות של נשים שהיו השראה בשבילי, פרידה קאלו. היא מציירת את עצמה כאישה שיש חיות שחורות על הכתפיים שלה, והמסכת היחסים שלה עם הבעל של דייגו, שתועדה הרבה בקולנוע, היא ממש מסכת יחסים של יפה וחיה. מדאם קירי, שהדמות שלה משלבת גם אימהות וגם אובססיה וחשיבה פורצת גבולות. ובעצם, מה שאני אומרת על פסיכיה החדשה, שהיא דמות נסתרת בתרבות. היא נאלצת לעשות, בגלל הפרדוקס שמובנה בתוכה, מסע אל מחוץ לחברה, אל החיה, כדי להגיע לזהות הנשית הייחודית שלה. בעולם החיה היא מבצעת אקט של חופש וניתוק מכבלי החברה. היא משתחררת מצורת החשיבה ומהמושגים שלה ומהדימוי המסרס שלה כאישה. פסיכיה משתחררת מהדימוי שלה כסמל היופי, הנשי, ונוס החדשה, כפי שכינו אותה בממלכת אביה. בל, גיבורת היפה והחיה בסרט, משתחררת מהמעמד המדכא שלה כמשרתת של החיות, החיות שלה, המוניות וחומרניות. בעולם החיה, במפגש עם הגבר, היפה מתוודעת לדמות מודחקת בתוכה. זהו האב הפרימורדיאלי, האחר הקדמון, שמהווה ייצוג ויזואלי ופיזי של התשוקות האסורות שלה למיניות, התענגות ושליטה. המפגש עם החיה הוא בעל אפקט קיצוני מפתה, אבל גם מאיים ומעורר סלידה. פסיכיה מתענגת על המין עם ארוס, אבל מגיעה למצב נפשי מעורער בשל בדידותה והתמכרותה לקשר החושני. היא פלגש נסתרת, ארוס מבקר אותה בלילה, אבל נעלם עם שחר. הוא אוסר עליה לראות אותו, וגוזר עליה מצב של עיוורון כפוי שמנציח מצב לא שוויוני, שהכוח הוא אצלו והיא חיה בלי מודעות שגורמת לה אימת שיגעון. בל, מהיפה והחיה, הופכת ממשרתת למלכה. כל צרכה נתמלאים לידי משרתים מסתרים בארמון החיה. השיער שלה נהודק ומוסתר תחת מטפחת צנועה ולבנה, משתחרר גולש ואבות כמו רעמה חייתית. הקשר האינטימי בינה לבין החיה כשהם לבד בארמון החיה מפגיש אותה מחוץ לתחום החברה והמשפחה עם ההסדרות של עצמה. היא מתוודעת לזר שבפנים, האב הפרסימבולי, הפרוורטי, שמתיר גילוי הריות. זהו ארכיטיפ מאיים בנפש האישה שהיא מכירה בו במפגש הסימביוטי עם הגבר החייתי. בל מגלה למרבה אימתה את העיווי האסור שלה לאבא שלה שמתגלה בדמות החיה. הוא מייצג את המשיכה המודחקת שלה לגילוי הריות, ואולי מהווה את הסיבה לסירוב שלה בעבר להינשא ולרצון שלה להישאר עם אבא שלה ולמלא את המקום של אמא שלה שמתה. בדומה לאנה, גיבורת סימנים של כבוד מהסרט של דיוויד קרוננברג מ-2007, היא מילדת עדינה ובלונדינית שפוגשת בעולם המסוכן של המאפיה את ניקולאי, שהוא נהג בקברן. היא נמשכת לדמות האלימה שלו שמזכיר לה את האבא החסר שלה, שהגורל שלו אינו ידוע. פסיכי והגיבורה של הסרטים מסרבות להידמות לחיה ולשתף עם הפעולה ברצון ההתענגות שלה. פסיכי מדליקה ששית מול החושך של ארוס. בל מאירה עם נר את פני החיה שטרפה. הדמויות שלהם מאפשרות דקונסטרוקציה של התרבות הפטריארכלית, כשהאישה מייצגת כאן את האור הרוחני והגבר את החושר החייתי. וזה עוד מהמיתוס, כן? שלא לדבר על מה שקרה אחר. פסיכיה מסרבת להישאר בארמון החושים העיוור של ארוס. בל מסרבת להינשא לחיה, לא משנה מה שהיא מציעה לה. אנה מכריחה את ניקולאי להכיר באחריות המאפיה לרצח הזונה הרוסיה. הקונפליקט המגדרי נפתר במרחב שלישי שמאחד דיגודים בתוכו ומאפשר אהבה הדדית כמו שהאישה מבקשת. פסיכיה מתחתנת עם ארוס באולימפוס והיא אם לביתן. באנלוגיה למיתוס, בסיום של הסרטים, יש מודלים זוגיים אלטרנטיביים של יחסים. למשל, בסימנים של כבוד, יש משפחה פוסט-מודרנית. הגבר והאישה חיים במרחבים נפרדים של מאפיה ושל משפחה. הם מגדלים תינוקת מאומצת שהם הצילו יחד מציפורני המאפיה. בשלב הזה שאני מדברת עליו, האישה בעצם המציאה מודל מקורי של יחסים הדדיים עם הגבר, והיא מגלה את המקום שבו היא חיה מולו ללא הסתרות, כשהיא מכוננת מבט משלה, חופשי משליטת הפטריארכיה. כל זה היה עכשיו מאין, ועכשיו לאן? לאן המנהיגות הרוחנית הנשית? לא מקרה שבעולם הנוכחי יש הכרה בדמות של פסיכיה חדשה. זה עולם שהופך להיות יותר קפיטליסטי, יותר חומרני, יותר יצרי, יותר תחרותי ויותר אגרסיבי. המנהיגות שפסיכיה החדשה מציעה מקדמת בחברה את הצד הנשי לא כצד מוחלש, אלא כזה שמציע לעולם ערכים רוחניים, רגשיים ומוסריים.
בעולם הציני הנוכחי היא פועלת מהשוליים החברתיים כדי להשמיע את הקול של מי שלא נשמע, הזר והאחר. היא נעזרת בצד הגברי והחייתי שבה כדי לא לציית לסדר הנוכחי ולהציע סדר חדש נשי. אז בין אם היא מחברה חרדית, כמו שראינו, ערבית, דרוזית, מזרחית, ליברלית, חילונית, מערבית, המנהיגה הרוחנית זו אישה מקורית, שמסרבת לערכים החומרניים ולחשיבה הדיכוטומית של החברה הפטריארכלית. היא מציעה חשיבה אחרת, יוצאת דופן, אישית וחד פעמית, שלא נכנעת לתכתיבי הכלל ולעיוורון, ומרחיבה את גבולות העולם הקיים. ובנימה אישית, יש לי חלום שהמושגים של היפה והחיה, כפי שאני מנתחת אותם, יהפכו למושגים מוכרים בשפה. אני רוצה לכתוב ספר עיוני, לביים סרט עלילתי וליצור אתר אינטרנט אינטראקטיבי שיציגו את הדמות והמודל של האישה האחרת. בעקבות המחקר שלי, ההצעה שהיא לנשים היא לא לחכות לאביר, לא להקשיב לאימא, לאבא, לבעל, ללכת בעקבות התשוקה שלהם, ללכת רחוק ואחר ונועז, למצוא את הדבר שבוער בהם ולתת לו להוביל אותן אל הבלתי ידוע. תודה. הדובר הבא הוא אלעזר בן לולו. מי זה אלעזר? דוקטורנט לאנתרופולוגיה במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת בן גוריון. חוקר אתנוגרפיות של הקהילות הרפורמיות בתל אביב יפו במסגרת עבודת שדה בהנחייתו של דוקטור ג'קי פלדמן. מנתח את מקומה של האמונה והזהות היהודית בעידן הפוסט מודרני במסגרת פרקטיקות דתיות וחוויות תרבותיות שונות שמייצרות הקהילות העירוניות. הוא גם מרכז מחקר בנושא של הבניית זיכרון במרחב של יהודי מרוקו וכותב ניירות עמדה בנושאי דת, חברה ומדינה במרכז הרפורמי לדת ומדינה בירושלים. המחקר שלו הוא על מנהיגות נשית רפורמית? אולי. תודה. ראשית, תודה רבה לנעמה ולפרופסור גרוס על השנה הזו. אני אנסה לדבר מהר כדי להתיר לחברים שלי מספיק זמן. להיות רבה רפורמית עבורי זה לחבר באופן העמוק והמשמעותי ביותר בין מהות התורה שהגיע ממקומות עליוניים והמסורת של עם ישראל לתודעה שתיצור מציאות של תיקון עולם. אני קודם כל רואה את התפקיד שלי כמורה, להעביר לאנשים שנגמר עידן הפשט. יש משמעות לדברים מעבר למעשה. צריך לחיות מתוך משמעות. מתוך הבנה עמוקה של הטקסטים ומתוך הבנה כי האמונה קודמת לעשייה. האמונה היא המרכיב המרכזי בהוויה שלי ובדתיות שלי. תקשיב, אין אמונה רפורמית או אורתודוקסית, אמונה זה אמונה. וזה לא משנה אם אני אוכלת כשר או שומרת שבת, דרושה הבנה על משמעות השבת, לא על איך לשמור אותה. ואת זה אנחנו בחברה הישראלית מפספסים ועל זה אני נאבקת. פתחתי עם דבריה של רבת קהילת משכנות רות דניאל ביפו, הרבה מירה רז. מירה בת 62, ילידת תל אביב, למעלה מ-20 שנה היא חובשת את התואר הבא, ובמהלך חייה פיתחה גישה נאו-חסידית רוחנית המבוססת על חוכמת הקבלה. היא מנחה במהלך השבוע לחברי הקהילה בית מדרש תחת הכותרת להפשיט את התורה, ומובילה כמובן את קבלת השבת הקהילתית. מירה רואה בלימוד תורה כדרך חיים, כמקור בראשית, ממנו יש לשאוב את העקרונות לתיקון עולם ולאורח חיים. היא רואה בתפקידה כשליחה של מסע רוחני זה. מירה היא אחת משלוש נשים אשר ניצבות במרכז מחקרי האתנוגרפי הנערך בשלוש קהילות רפורמיות המתקיימות במרחב תל אביב יפו. את שלוש הקהילות מובילות שלוש נשים מנהיגות, לכל אחת מהן סיפור אישי משלה ומפגש אינטימי עם העולם היהודי והחברה הישראלית. נשים אלו משקפות תהליך דיאלקטי של יצירת זהויות חדשות שאינן דיכוטומיות, חד-כיווניות או דו-כיווניות, אלא רבות חיבורים ומימדים באופנים אינטימיים וסובייקטיביים. זהויותיהן השונות של הרבות תואמות את התצורות הדתיות החדשות שהן נזילות, מורכבות וגמישות הרבה יותר מאלה שהיו בעבר. אלה נדרשות ועשויות לספק מענים מגוונים לצרכים זהותיים שונים ומשתנים ברוח הפרדיגמה הפוסט-סטרוקטוריאליסטית. אם כן, מנהיגות נשית רוחנית, מאין לאן? אני טוען כי הקהילות הרפורמיות עשויות לשמש משכן לפיתוח והעצמה של מנהיגות נשית רוחנית בישראל. זאת תוך ניסיון לפענח כיצד נשים אלו משקפות זהות נשית רוחנית דתית רב-מימדית במסגרת תפקידן בקודש, בקהילות הרפורמיות אותן הן מנהיגות. אלו משמעויות הן יוצקות לפרקטיקות שהן מובילות מתוך עולמות התוכן בפסיפס הזהויות הפמיניסטיות, המגדריות והיהודיות השונות. באמצעות ממצאים, קולות,
קולות ונתונים שאספתי במהלך תצפיותיי בפרקטיקות הדתיות והתרבותיות שמובילות הרבות לצד רעיונות עומק שקיימתי עימן, אוכל להציע שלושה מודלים שונים של מנהיגות נשית רוחנית ועוד דתית. כך אני מנסה לחשוף את בריקולאז' הזהויות השונות המבנות את מנהיגותן של נשים רבות רפורמיות. מחד אני מוצא את קולה של הרבה מירה, איתה פתחתי, ככזה המאפשר את השיבה אל השיח הפרטיקולרי היהודי מתוך הכרה בלגיטימיות של שיח זה לצד נרטיבים דתיים אחרים, לדוגמה חוכמת הקבלה. מאידך, ניכר הקול האחר שמוכיח כי היהדות הרפורמית וקהילותיה מבקשות להיות פתוחות לרוחות פוסט-מודרניות תוך התמקדות באינדיבידואל. למשל, כפי שמייצגת אותי היטב הרבה אפרת, רבה של קהילת הלב המתקיימת במרכז תל אביב. אפרת היא לסבית, קווירית, בוטש, פמיניסטית ורפורמית מסורתית לפי הגדרתה המלאה, המבקשת להוכיח את מקומו המקובל של השיח ההומו-לסבי בשיח היהודי. אבי מדבריה. מבחינתי הזהות הלסבית קווירית שלי יצרה בשבילי אופציה לראות את העולם אחרת. וכשאני התחלתי להתענן ביהדות ולחשוב על להיות רבה, אז באתי מתפיסה של מיעוט. להיות מי שאני בתור רבה זה גם מצד אחד אתגר, כי אני יודעת שאני נראית אחרת. רואים אותי ולא יודעים אם אני בן או אני בת, וזה לא מעניין אותי, אני לא עסוקה בזה. אם אנשים אוהבים את מה שאני יכולה לתת, אז הם מקבלים את זה מלסבית, הם מקבלים את זה מבוטש. אני מאוד עסוקה בלא להשאיר חלקים ממני מאחור, זה ממש לא מעניין אותי להיות קלה לעיכול, כי אני לא עושה שום דבר שהוא קשה לעיכול. חוץ מזה, חשוב שאנשים ידעו שיש כל מיני מופעים לרבות לסביות, ולא רק רבה לסבית אחת. זה לא שאני באה בתור הרבה הלסבית, אני באה בתור אפרת. סגור ציטוט. אני רואה בהגדרתה הרב-זהותית של אפרת קווי דמיון לתמורות באופייה של הזהות הישראלית, פירוק זהויות מונוליטיות לעניים שונים המנהלים דיאלוג אחד עם השני, לדברי האנתרופולוגית אורית אבוהב. כאמור, היהדות הרפורמית רואה בחברי הקהילה הגאה חלק בלתי נפרד מהמרקם האנושי של קהילותיה. הדבר מתבטא בקיומן של קבלות שבת גאות, בתפילות ייחודיות ליציאה מהארון או ליום הזיכרון הבינלאומי לטרנסג'נדרס, וביצירה ריטואלית ומוסיקלית המשמשת מעבדה רוחנית, אשר מחד מאתגרת את הזהות הרפורמית הפרטיקולריסטית ומאידך משתלבת במרחב הזהויות האורבני. קול נוסף הוא קול נשי המקדש את תפיסת הקהילה כמשפחה והדאגה לצרכי חבריה. זה קולה של גליה המכהנת כרבה שותפה בקהילת בית דניאל הגדולה מבין השלוש. גליה אמונה על הובלת קבוצת המתגיירים הפועלת בקהילה, מלווה אותם לאורך השנה ומשמשת עבורם מורה רוחנית ומקור סמכות. כך היא אומרת. רבנות קהילתית במיוחד במקום כזה היא כל כך כל כך אינטנסיבית. אני חושבת שבהחלט המנהיגות היא יותר קהילתית במקום הזה. ככל שאתה מטפח את האנשים דרך קשר אישי, אימהי, כך הם מרגישים מחויבות כלפי הקהילה. אם אתה מלווה אותה מקרוב, קהילה צריכה להיות משפחה. חברי קהילה מוזמנים אליי הביתה לארוחות, לסעודות שבת ולחגים. הרבה גליה חולקת עימה את המשמרת המשותפת בקהילה יחד עם רב נוסף. אנו מתחלקים בתפילות ובאירועים, מספרת גליה. המשמורת המשותפת שלי ושל מאיר היא במידה רבה בערבון מוגבל. זו קהילה שמאיר ייסד אותה. וזאת שאלה, מי אני? תיאורטית, רבה אמיתה? זה תואר רשמי, בעברית אין לזה שום משמעות. אני רבה של קהילה או אני רבה בקהילה? זו שאלה טובה. מבחינתי המצב הוא כמו שהיה מההתחלה, שאני רבה של הקהילה הזאת. אני חושבת שיש לי מקום קריטי בקהילה היום. באופן תואם לחווייתה של גליה את תפקידה, הפמיניזם המרקסיסטי תואם כי אחד מהתנאים לשחרור האישה הם לא שינוי תודעה מגדרי, אלא שנשים יעבדו בתחום הציבורי כדי שתהיה להן עצמאות כלכלית. גליה בהחלט יכולה לענות על הקריטריון בהקשר הפמיניסטי בעיצוב אורח חיי האישיים ואף בעיצוב הפרקטיקה הדתית הקהילתית. וכך היא אומרת. בתפילות שלי לא יהיה מצב שלא מגישים תלית לגבר, שמגישים תלית לגבר ולא מוציאים גם לאישה. אין מצב שתהיה אמירה שונה. בגן שלנו דיברתי עם הגננת בחנוכה, וזה ברור שמזמינים לא רק אמא להדליק נרות, אלא אבא. אם כן, הנאמנות והמחויבות ההדדית לכתבים שונים הן המחוללות את אותו המתח בין היחיד לבין יהדותו. מגמות אלו צומחות על בסיס הנחות יסוד של השיח הפוסט-מודרני שאיננו מכיר בקיומו של נרטיב אחד נבחר ונותן לגיטימציה למגוון נרטיבים חלופיים. לסיכום, אינני ממהר למקם זהויות אלו על ציר בינארי, דתיות מול רוחניות, פמיניזם מול יהדות, גבריות מול נשיות, אלא להכיר ברב מימדיותן ובקיומו של דיאלוג דינמי משתנה ביחס לעצמן וביחס לאלו האחרות. נראה כי תיאוריות מגדריות ופוסט-פמיניסטיות מעוגנות היטב בשדה הדתי,
כשבמרכזו למעמד האישה נקבע מקום מאפשר הן במישור הדתי הפרקטי והן במישור החברתי במסגרת הקהילה הרפורמית. אמנם אלו נרטיבים בודדים מתוך מנעד רחב של זהויות ונרטיבים דתיים המותאמים לזהותה של הרבה ולזהות הקהילה שהיא עומדת בראשה, אולם יש בהם די בכדי להצביע על מגמות חברתיות ברמת המקרו שמאזנות ובולמות את הדיאלקטיקה בין האישה למרחב הציבורי והדתי. בנוסף, לפני סיום, יש לציין כי חרף הצלחתן זו של נשים אלו לתפוס מקום של הנהגה בשדה הדתי במרחב הישראלי, ידה הארוכה של המדינה מונעת מהן את הלגיטימיות והזכאות הרשמית לעשייתן. הקהילות הרפורמיות והרבות שלהן עדיין נאבקות להכרה פוליטית, משפטית וחברתית. הן אינן מתוקצבות על ידי משרד הדתות, הרבות אינן זכאיות לייצג את קהילותיהן במועצות הדתיות, לקיים גיור או חתונה שיוכרו רשמית על ידי הממסד. על פניו, הכרה בלגיטימיות על ידי המדינה תאפשר לחברי הקהילות לראות בתנועה הרפורמית כמוסד דתי לגיטימי במרחב הציבורי ולזכות במשאבים כספיים ומוסדיים שלהם הם זקוקים על מנת להתקיים ולהתפתח. אחרי הכל, שלוש הזהויות שנחקרו הן ילידות הארץ, הן הנייטיב בשיח האנתרופולוגי, המבקש הכרה במקום המוכר לו. אלו יכולים לערער את הדמיתה החולניקית של היהדות הרפורמית ולהיות הוכחה חיה לקיומה של רפורמיות ישראלית תוצרת תל אביב, ולא רק תוצרת ניו יורק. תודה רבה. הדוברת הבאה היא ליאור זקס שמואלי. היא פה? ליאור? כאן. ליאור היא דוקטורנטית, מלגאית נשיא במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בר אילן. היא כותבת עבודה בהנחייתו של פרופסור דניאל אברהמס בנושא, תגידי לי אם אני אומרת את זה נכון, ספר טעמי המצוות לרב יוסף הבא משושן? רבי יוסף. מהדורה ביקורתית? ועיון בטאבו בזמן חיבור הזוהר. שלום לכולם, הציגה את הדוקטורט שלי, אבל אני באה לכאן מכובע אחר. אני חוקרת תפילות של נשים עכשוויות, שירי תפילה ותפילות מז'אנרים שונים, ובעצם מה שאני רוצה להעלות כאן היום זה יותר את השאלות שמעסיקות אותי. יש לי זמן קצר ולהביא את הממצאים, את השירים ואת התפילות זה לא מתאפשר. אבל אני כן רוצה להציג בפניכם מהי מנהיגות נשית רוחנית שמתרחשת כיום, מנהיגות נשית שמתרחשת בכתב, ובעצם מערערת על הדיכוטומיה המקובלת בין מרחב הציבורי למרחב הפרטי, שהרי ידוע במחקר הפמיניסטי שהנשי מקושר לביתי והציבורי לגברי, אז השאלה היא מהם תפילות, תפילות שאישה יכולה לכתוב, ומגיעות אחר כך לכל מיני בתים ונאמרות בצורה הכי אינטימית. במישור אחד הן נאמרות במישור הפרטי, אבל מצד שני הן גם הופכות להיות טקסים וטקסי מעבר וריטואלים שנאמרים בציבור, במשפחה, ומעצבים בצורה הכי עמוקה את היחס שבין הסובייקט, המתפלל, המתפללת, לבין האלוהים שלו, ובעצם מעצבים מחדש את יחסי הכוח בתוך החברה. אם אישה יכולה לכתוב תפילה שתאמר ותשפיע ותמלל את החוויות שלה, היא בעצם יכולה לזכות לאיזושהי רוחניות, ואם דיברנו על מהי רוחניות נשית, אז בעצם היא יכולה לבטא את הרוחניות הנשית הזאת. אני רוצה להוסיף איזה אנקדוטה מהשבת שעברה, אני אישה אורתודוקסית וחברה בקהילה מאוד אורתודוקסית, ואני לומד חברותה בחסידות, ושיתפתי שתיים מהאנשים מה אני הולכת לדבר בשבת ובהרצאה הזאת, ואז הן אומרות, אחת הייתה בכלל המומה. מה? באיזה מקום? בקריית משה בירושלים. אחת אומרת, אבל תפילה זה בעצם איזשהו צינור, זה משהו בכלל מהאינסוף, מאלוהים, ואת רק איזשהו ערוץ שזה עובר דרכו, מה העניין לשאול מה הכוח של נשים בתוך כל זה? והשנייה אומרת, שאלה של נשים וכתיבה זה פסק, זה ברור שנשים ביהדות זה דבר חשוב, מה יש בכלל לחקור את זה? ועוד אמירה, מה מיוחד בתפילה שכותבת אישה ששונה מתפילה שיכול לכתוב איש עבורה בתפילה, לדוגמה תפילות לקראת תבילה וכו'. אני חושבת שהנקודה המרכזית היא החוויה של הסוכנות, שאישה יכולה ליצור לעצמה את החוויה הדתית שלה, היא לא רק מקבלת איזשהו מסורת, היא מייצרת אותה עבור עצמה, ובהכרח תיווצר חוויה חדשה. אנחנו רואים תפילות שנאמרות, ניצגתי את זה בהרצאה במכון שוקן,
תפילה וריטואל ילדה שמקבלת מחזור, זו תפילה שלא יכתוב גבר עבורה. יש ספר שלם של תפילות שנקרא פרשת המים, שנכתב יותר בחברה הרפורמית, אבל תפילות לטבילה וכל מיני אירועים חדשים נשיים. אנחנו פוגשים תפילות מאוד מאוד ייחודיות, שרק נשים מגופן יכולות לכתוב אותן, ובעצם עונות על הקריאה שסקסו קראה בצחוקה של מדוזה, שנשים יכתבו את גופן ויפנו אל האחר, אל האחרת, ופונות אל אלוהים גם כאחר וגם אל האחרת. אני רוצה לקרוא לכם משהו, רגע, על המתח שביצירה שבתפילות חדשות. ז'אק דרידה בשיחה עם מיכל גוברין, הם חיברו בעקבות זה ספר שנקרא גוף תפילה, כותב כך, או מדבר כך. המצאה ושינון, הוא מדבר על התפילה. אלתור מתוך קיום הכללים. המצאת הנמען וכבוד לטרנסדנטיות המוחלטת של הנמען. אם אומר, כמו מיכל, היהודים יוצרים את הנמען, יהיה זה כמובן חילול הקודש. אלוהים אינו זקוק לתפילה כדי להיות. אך בו בזמן עליי ליצור את האלוהים. אני חייב. הפנייה של המוען חייבת ליצור את הנמען מתוך כבוד לטרנסדנטיות המוחלטת. לקיום הקודם המוחלט, לאחרות המוחלטת של הנמען. הנמען אינו תלוי בתפילתי, אבל תפילתי ממציאה את מערכת היחסים שלי עם האחר. זו הכפילות, דאבור ביין, שרציתי להדגיש. בעצם, האלוהים קיים גם מבלי שניצור אותו, אבל המערכת היחסים נוצרת רק אם אנחנו יוצרים את התפילה. והתפילה בעצם יוצרת ויוצרת את אלוהים בפנים חדשות. יש תפילה של רוחמה וייס שפונה לאלוהי נשמה, כפרה עליה, בוא נצא לשופינג, תבחרי איתי חזייה, תצבי עליי מיניות, אלוהים היא בצל שדה העלים, בעצם מדברת על אלוהים שהוא במובנים רבים שונה מאוד מאב הרחמן, אלוהים מאוד קרוב, שעם כל הריחוק שלו היא גם יכולה בעצם להיות קשורה לחוויות היומיומיות, לגופניות, במודל שרונית תרשי דיברה עליו, במודל השלישי, שהרוחניות נכנסת לתוך היומיום, לתוך החיים, לתוך הגופניות, לתוך הסובייקטיביות האימהית, והרוחניות הזאת היא רוחניות חדשה. מישהו כאן עוקב אחרי הזמנים? בעצם, בהמשך למה שז'אק דרידה אומר, גם בפילוסופיה צרפתית אחרת, ז'אק אלן מילר, שהוא פרשן של לקאן, הוא מדבר על פירוש כאמצעי שחותר לחולל תמורות בסובייקט. אני רואה את התפילות כמחוללות, הן בעצם פרשנות חדשה לתפילות, פרשנות חדשה על החוויה הדתית, וכשהיא נאמרת, זה כמו אקט ביצועי, שהיא מחוללת תמורות במי שמתפלל. והיא בעצם אמצעי לחולל תמורה. ונשאלת השאלה, אם דיברנו בהתחלה על דיכוטומיה בין מרחב ציבורי למרחב פרטי, האם התפילות האלו תמיד יישארו כתפילות פרטיות? התגובה היחידה שקיבלתי בהרצאה במכון שוקן, זה שבעתיד, אם אנחנו שואלים לאן, בעתיד גם יאמרו את התפילות האלו בבית הכנסת. זו שאלה מאוד גדולה, בציבור הרפורמי כבר יש תפילות כאלו שפונות ליה שכינה, ברוכה את, יה מקור חיים, יה שכינה בתוך בית הכנסת, בשינוי לברוך אתה השם בברכות השחר לדוגמה. אבל האם, אני שואלת, האם יש צורך או חובה שתפילות יאמרו דווקא במרחב של בית הכנסת כדי להכיר בהשפעה שלהן? האם זה שממציאים טקס חדש לבת מצווה ומוסיפים לו דימויים חדשים, האם זה לא מנהיגות נשית שמחוללת שינוי בחברה? האם זה שמקיימים זבד הבת וחוגגים את הבת שנולדת ומוסיפים לה ברכות? ואם אני אתייחס על ז'אק דרידה, צריך לאלתר מתוך הכללים. כשמאלתרים לגמרי, בלי שום שורשים, בדרך כלל הסיכויים של זה להתקבל הם חלשים יותר. וככל שהתפילה החדשה בעצם מתכתבת ומשמרת איזשהו יסוד כללי, אז האליטור שלה גם מתקבל יותר טוב בציבור. מה שאני מנסה להגיד זה זו שאלה מאוד גדולה עבורי, מהו מרחב ציבורי, מהו מרחב פרטי, והאם תפילה שנאמרת ונכתבת ועוברת
בין אנשים, זה כבר לא הופך להיות אקט של מנהיגות ציבורית, ובטח שהוא משהו חדש, אם אנחנו מסתכלים בהיסטוריה, כמעט ואין תפילות של נשים, אומנם חנה היא האם טיפוס של תפילה, אבל אחר כך מי שניסח אותה זה היו החכמים, ואנחנו פוגשים מעט מאוד תפילות בימי הביניים עד ספרות התחינות היידית. גם ספרות התחינות היידית, שזה איזשהו חידוש שאנשים התחילו לכתוב תפילות, מקבעות את התפיסות הפטריארכליות בחברה בדרך כלל, עם פה ושם ניצנים של שינוי. וזה שהיום אני התחלתי את המחקר כמשוררת, שהתחלתי לאסוף שירה של נשים שכותבות תפילות, חשבתי שאני במחקר קטן והאוסף גדל וגדל וגדל, ואני לא יכולה אפילו להגיד את הכמות של תפילות של נשים בימינו. אני רואה פריחה עצומה במנהיגות ובניסיון להגדיר מחדש את החוויה הדתית, לפרש מחדש את הסובייקט וגם את האחר האלוהים. ובסוף זה לא משפיע רק על נשים, גם גברים. זה שהם יכולים לפנות אל אמא אלוה, זה לא רק צורך נשי, גם גברים יכולים להתערם מזה, ואנחנו רואים משוררים כמו בן ישבילי שגם פונה אלו אמא, ולא פחות, גם אישה ביכולת שלה לפנות דווקא לאל זכרי כנמען אירוטי, אנחנו רואים את זה גם כאיזשהו חידוש, ודוגמה מי שעשתה את זה מיכל גוברין ברומן השם, תפילות אירוטיות לאל זכרי. כלומר, הריבוי של התיאורים לאלוהים מאפשרים חוויות דתיות חדשות, הן לגברים והן לנשים, ואני מברכת את הריבוי הזה, את הפנים החדשות ואת הגוף החדש שאלוהים לובש ואנחנו לובשות, ואני רוצה לסיים מתוך בתפילה, שהיא בעצם מייצגת את השינויים שעליהם דיברתי. זו תפילה של הרבה תמר דובדבני. ברוכה את יה, מקור החיים, בורת אור ומרחקת חושך, הפורסת ארצות ופותחת דרכים. ברוכה את יה, מקור החיים, יוצרת האדם בתבונה, נותנת בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, ונפחת רוח אלוהים לנגן בם. ברוכה את יה, מקור החיים, שעשיתני בצלמך, שעשיתני בת חורין, שעשיתני אני. ברוכה את יה, אמי, אם כל חי, הפורסת עליי כנפייך, היי לי מחסה ואוהל, תני ליעף כוח. הדובר הבא הוא דביר חדד, שהוא מסטרנט במחלקה לתנ"ך באוניברסיטת בר אילן, וכתוב לי שהוא בוגר דור שם במתמטיקה ופיזיקה, ופעיל בארגון צדף, מתנדב בעמודת קו לחיים, עובד בארגון נאמני תורה ועבודה, והוא יציג קריאה חדשה בתנ"ך על מנהיגות נשית. צהריים טובים. אני הולך לדבר על מודלים שונים של מנהיגות בתנ"ך. דיברתי כבר על החלק הראשון של זה בהרצאה שהייתה לנו בסדרה, בשוקן. והיום אני רוצה להציע את המודל הנוסף שאני מוצא תוך כדי מחקר בתנ"ך. אני אתקדם ואנסה קצת לרוץ מבחינת הרקע בגלל קוסר הזמן. אז קודם כל, כשאנחנו קוראים בתנ״ך, אני לא אקרא את כל זה, יש כל מיני גישות לגבי איך אנחנו צריכות וצריכים לקרוא בתנ״ך את הסיפורים אודות נשים. אהובה אשמן בספרת תולדות חווה כותבת שהמקרא מספק לנו תשובה לשאלה מה חשבו גברים על נשים. משום שהתנ״ך נכתב על ידי גברים, אין לנו באמת דרך לדעת או לפענח מה נשים חשבו על עצמן, איך נשים חוו את התקופה ההיא. אנחנו נוכל לדבר על נשים דרך עיניהם וכתב ידם של גברים. תפיסה נוספת שאפשר למצוא אצל אליס וך היא שקושי מרכזי בהסקת מסקנות על חייהן של נשים בעולם העתיק הוא שכמעט כל הכתובים על נשים נכתבו על ידי גברים. זה מאוד מאוד דומה למה שאשמן כותבת. התפיסות האלה הולכות ולפעמים אפילו מקצינות יותר במחקר. אסתר פוקס, שנחשבת אחת הלוחמניות ביותר בפרשנות הפמיניסטית, כותבת, אלו אינם סיפורים של נשים, אלו סיפורים על נשות מופת שנכתבו, חוברו והועלו על הכתב לפי החברה הפטריארכלית המפותחת היטב ובהתאם למאפיינים של החברה בה הן חיו. במאמר ביקורת של דוקטור ריאל שמש על המיזוגניה בתנ״ך, על שנאת הנשים בתנ״ך, היא מראה ששנאת נשים לא מצויה בתנ״ך, ואולי יש מקום לשאלה על קהלת, אבל צריך לדעת ולזכור שהתנ״ך הוא אוסף של מחברים רבים. קשה לדבר על התנ״ך כיצירה אחידה. אם נדבר על התנ״ך כיצירה אחידה, לא נצטרך לציין או לנקוט בשנאת נשים, כמו שנראה בהמשך במודלים השונים שנפגוש. בקצרה, נשים בתנ״ך לוקחות בדרך כלל תפקידים בספירה הפרטית, וברגע שהן לוקחות חלק כלשהו בספירה הציבורית, זו תופעה יחסית נדירה. אנחנו נראה את המספרים עוד מעט.
טובה כהן במאמרה מנשים באוהל תבורך מגדירה מנהיגות נשית בצורה הבאה. מנהיגות הן נשים שמשפיעות על מהלך המאורעות וההתפתחות ההיסטורית. אני הולך להשתמש במשמעות הזאת רק בהקשר שבה אישה מנהיגה משפיעה על העלילה, בהקשר של אותו סיפור, של אותה עלילה. משום שכל אישה, גם בספירה הפרטית בתנ"ך, בסופו של דבר משפיעה על כל המסורת הישראלית. יש תפיסות שונות לגבי היחס אל נשים בתנ"ך, כמו שאמרתי קודם, אבל כרגע הן לא רלוונטיות לנו. זה אמצעי רטורי להראות פשוט שאפשר להעלות על שקופית אחת במצגת את השמות של כל הנשים, את כל הדמויות בסיפורת במקרא. לחלקן אפילו אין שם, כמו שאפשר לראות. 27 מתוכן הם נמנים מאוד לחלוטין, 45 מתוכן לשם, ובדרך כלל הן דמויות משניות. מבחינת סדר התפקידים שלהם, הרוב המוחלט הן אמהות ורעיות. במקום השני, נשים המפתות והממיתות, לאחר מכן נערות בתולות, אחר מכן זונות, והתפקידים הולכים ופוחדים מבחינת החשיבות שלהם. אני הולך להתמקד כאן דווקא בנביאות, תחת דבורה ומרים. בנשים המפתות אנחנו נזהה מודל מסוים של מנהיגות, ובנשים החכמות אני מזהה את המודל הרביעי, שאני אדבר עליו קצת יותר ברחבה היום. אני מיד אתייחס לזה, וזה גם מתחבר ישר לפה. המודל הראשון שאני מציע הוא המודל של אסתר. אסתר מוצגת מבחינת העלילה במגילת אסתר, ישר אחרי ושתי ועומדת בניגוד אליה. ושתי קוראת תיגר על ההוראה של המלך, ומוצגת אולי כפמיניסטית, אולי ככזו שעומדת על דעתה. ואילו אסתר מנצלת את המקום שלה בתוך החברה הפטריארכלית לשרת את מה שהיא צריכה להשיג, להציל את העם היהודי. אפשר לראות פסיביות בתחילת המגילה, אני רואה שכל הכתב השתגע פה, לא נורא. אפשר לראות פתיינות בסצנה אחת שבה היא עושה משתה יחד עם המן והחשברוש, מי מפתה את המן אליה כדי לשדל את החשברוש לעשות כרצונה. תחנונים והשפלה עצמית, מודל שאפשר לראות, חוזר גם אצל אביגיל אולי מאוחר יותר. אירוטיקה, אמרתי את זה גם עם הפתיינות, ושוב זה הולך וחוזר לאורך כל המגילה. צריך לציין אצל אסתר שבהתחלה היא פסיבית מאוד ויש בשלב מסוים רגע שבו היא הופכת להיות אקטיבית, אבל גם אז זה בגלל מרדכי, בזכות גבר. המודל הבא שאני מציע, ודיברנו עליו, הוא מודל דבורה. דבורה היא פשוט הגבר בעלילה, היא לוקחת את תפקידים הגבריים מבחינת המבנה הפטריארכלי של החברה. היא מובילה את העם, היא שופטת אותו, היא יוצאת לקרב יחד עם ברק בן אבינועם. היא אחר כך שרה שירת קרב, ודומה מאוד לשירת משה, שאפשר לעמוד על הדיוקים ולראות מבחינה לשונית שסגנון השירה שלה, בניגוד לזה שנראה אצל מרים, הוא סגנון שירה גברי. במאמר של פיליס טריבל היא כותבת, מספרי סיפורים פטריארכליים עשו את עבודתם נאמנה, הם הצליחו לדכא את הנשים, אך לא בהצלחה מלאה. שרידי סיפורים חבויים מתחת לפני הסיפור. אוקיי, וכאן זאת בעצם העבודה שלנו לשבת ולקרוא ולחפש בעצם את השאריות של הסיפורים אודות נשים, ומתוכן לדלות ולבנות את המודלים של המנהיגות. הסיפורים האלה הם סיפורים מכונני משמעות וזהות, ולא כל כך משנה לנו עד כמה הם סיפורים היסטוריים או לא היסטוריים, אלא סיפורים שיוצרים ויצרו את החברה הישראלית קודם לכן, אחר כך הנוצרית, אחר כך את כל התרבות המערבית, וחשוב לעקוב אחרי המקום של הנשים בסיפורים האלה. המודל השלישי זה מודל מרים, ואולי כאן חשוב יותר להתעכב. אני מעמיד את שירת מרים מול שירת משה, על פי מאמר של טובה כהן, ושם היא שמה את הדגש על כך שמרים שרה יחד עם העם, שירו לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוכב ורמה בים, ואילו משה השיר על אדוני כי גאו גאה. משה הוא סגנון מנהיגות של עם, של יחיד מול עם, מנהיגות סמכותנית, ואילו מרים היא כזו שיותר דמוקרטית. מרים משתפת את העם בהחלטות שלה, ולא רק זה, העם גם מכבד אותה בסוג כבוד קצת אחר מאשר אצל משה. ממש בפרשת השבוע, מרים חולה בצרעת, חלתה בצרעת, והעם מסרב להמשיך עד שמרים נרפאת מהמחלה. ועכשיו אני מגיע למודל הרביעי, אבל לפני שאני רוצה לדבר עליו, אני צריך לדבר על מאמר של פרופסור אוריאל סימון, שבו הוא מזהה בספרו בקש שלום ורדפהו, בו הוא מזהה שני תפקידים מרכזיים לנשים לאורך כל התנ"ך. התפקידים האלה מחולקים לשתיים. הראשון הוא אימהות, כמו שראינו במספרים הקודמים, זה באמת התפקיד המשמעותי ביותר של אישה בתנ"ך. התפקיד השני שהוא מזהה, ואפשר לראות את זה, הוא מביא כמעט 30 דוגמאות לאורך התנ"ך, אישה כמצילת חיים או כמגנה עליהם. זאת אומרת, אישה לא רק שהיא יוצרת את החיים, יש לה גם את האפשרות ואת הכוח ואת הסמכות לאורך הסיפור המקראי להציל חיים ולהגן עליו.
עכשיו, מתוך זה אני רוצה לפנות רגע, טוב, זה... מתוך זה אני רוצה לפנות לאישה החכמה. נשים רגע את המאמר של סימון בראשנו, ונשים לב לדמות של האישה החכמה שמככבת לאורך ספר שמואל כמעט בלבד. בשמואל א' יש לנו את אביגיל שמתוארת כטובת שכל, לאחר מכן יש לנו את האישה מתקוע בשמואל ב' י"ד עם הסיפור עם יואב ושמי. שמואל ב' י"ז יש לנו שוב אישה חכמה מבחורים, שמואל ב' כ', יש לנו אישה חכמה מיבל ב' מאחה, אני חושב שבלבלתי עכשיו עם יבל ב' מאחה לבחורים. בספרות החוכמה במשלי ובאיוב אנחנו יכולים למצוא אישה חכמה שמתארת ומייעצת לאיש שלה בדרך כלל איך לנהוג, והנשים כיועצות הולכות וחוזרות, הולכות וחוזרות לאורך כל הסיפור המקראי, אצל רבקה, חווה, שרה, וזו רק רשימה חלקית. אפשר לזהות מכנה משותף אצל כל הנשים הללו, שאישה שהעצה שלה היא כזו שמצילה חיים, מתוארת כאישה טובה. אישה שהעצה שלה היא כזו שפוגעת בחיים, או פוגעת, או מונעת מחיים להיווצר, זו אישה רעה. אפשר לראות את זה כמובן אצל אנשים, אצל איזבל למשל, או אצל כל מיני דמויות, או אצל זרש, כן? אלה מתוארות כנשים רעות, משום שהן פוגעות באחר, ולא עושה את תפקידן כנשים להציל או להגן על חיים. נדמה לי שכאן אפשר לזהות מודל נוסף של מנהיגות נשית שכאילו עיוור לפטריארכיה, שכאילו לא מתייחס לזה. כשאני מדבר על אישה חכמה, זו אישה שלא מתייחסת כל כך למקום החברתי שבו היא נמצאת, למרות שבדרך כלל היא באמת מייעצת לאיש שלה, או למשהו, בהקשר הביתי שלה, היא מייעצת דברים שיכולים אחר כך לסייע ולהציל חיים אחרים. הסגנון חוכמה הזה, סגנון חוכמה שאופייני אך ורק לנשים על פי סימון, וגברים שמראים את ההתנהגות הזאת, מזהים אותם כנשיים על ידי דוגמאות אחרות שאפשר למצוא. שוב, אני רואה שהפונט משום מה לא מתפקד פה, אבל רציתי לסכם ולהגיד שזיהיתי ארבעה מודלים של מנהיגות, כאשר הרביעי שבהם, לדעתי, יכול להיות רלוונטי, בפרט היום כשאנחנו מדברים כבר על ערבוב זהויות ולא רק על זהויות היברידיות יותר, גם מבחינה מגדרית. כאן בהקשר הזה, כל אחד ואחת מאיתנו, כשנחפש בתוך התנ״ך את המודלים השונים של המנהיגות הנשית, נוכל ללמוד מאנשים החכמות אפשרות ודרך להציל חיים ולהגן על חיים מכאן והלאה. תודה רבה. צופיה היא מסטרנטית, בחוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים, וכותבת עבודה בהנחייתה של פרופסור תמר אלאור, בנושא נפש וגוף בתפיסה המתחדשת של נשים ציוניות דתיות, שזה הנושא הממושך של תמר אלאור לאורך כל הקריירה האקדמית שלה, והיא תציג מחקר על נושא של גוף ונפש בחברה ציונית דתית. אוקיי, שלום. תודה גם על ההזדמנות שניתנה לי לדבר כאן ולהשתתף בסדנה המוצלחת של במכון שוקן. באמת מה שהתבקשנו כאן זה לדבר על לאן המנהיגות הרוחנית נשית הולכת. אז נקודת המבט שלי על השאלה הזו שהובא מהמחקר שערכתי, כמו שצוין כאן, בקבוצת לימוד שנקראת עבודה שבגוף. בתוכנית לומדות נשים דתיות על גווניה השונים של הציונות הדתית, המחפשות לעסוק בנפש, ברוח ובגוף הנשי מתוך תפיסה דתית רחבה. המחקר נערך לאורך שנת לימודים שלמה אחת וכלל השתתפות פעילה, תצפיות ועריכת רעיונות בסופה של התוכנית עם מורות ותלמידות עבודה שבגוף. התוכנית עבודה שבגוף שהבנתי שדוקטור רונית הרשה הזכירה אותה, מורכבת ממספר שיעורים הכוללים שיעורי תנועה ויוגה, מודעות נשית, לימוד שיטת ימימה ולימודי חסידות. מורות עבודה שבגוף, כמו הנשים הנמשכות ללמוד בה, רואות עצמן כמחזיקות בבעלות על הידע התורני שלהם ועל גופן. מתוך תפיסה זו, המהלך המוצע בתוכנית הוא בו בזמן חדשני, חתרני במידה רבה ופמיניסטי. אבל למעשה הוא מהווה גם המשך טבעי לתהליכים סוציולוגיים ודתיים שהחברה הציונית דתית עוברת בעשורים האחרונים. עם המהפכה הפמיניסטית החלה בחברה זו דרך תחום האוריינות, לימודי גמרא, פתיחת מדרשות לבנות, כמו שאפשר ללמוד מהמחקרים של פרופסור תמר אלאור ובפועל ממה ששמענו מגברת מלכה ויטורקבסקי, למרות ההסתייגויות שלה מהתהליך הזה. אז היה שההמשך הטבעי הוא העיסוק בגוף לאור מעורבותן של נשים בשדה התורני והרחבת הידע שלהן בהלכה, במחשבה ובפעילות הדתית. הנקודה המרכזית אליה התייחס העולה מתוכנית עבודה שבגוף וממנה נרחיב את הדיבור על לאן הדברים הולכים, היא הניסיון לייצר תפיסת גוף אלטרנטיבית המהווה תחליף חדשני וחתרני כאמור לתפיסה הדיכוטומית הרואה את הגוף והנפש כשתי תופעות סותרות ומנוגדות במידה רבה. החברה הציונית דתית מבססת ומתחזקת תפיסה דואליסטית בין הגוף והנפש פעורה תהום, שעל זה שוב רונית הרשה הרחיבה באופן יותר ההתפתחות ההיסטורית של התפיסה הזו, שוב שהיא לא מיוחסת רק לציונות הדתית.
אם כן, החברה הציונית לא המציאה את התפיסה הזאת, אבל היא, והיא לא ייחודית לה, אבל מופעה בחברה זו ושימורה לצד ניסיונות שינוי ומודרניזציה, לא רק שהם מרתקים, אלא גם מציבים את חברי הקבוצה במתח מתמיד ומסרים מנוגדים המביאים את הפרטים למצוקות, אשר על חלקן יכולה להגיע הקלה באימוץ תפיסה אחדותית ומוניסטית. זאת כיוון שהחלוקה בין גוף ונפש והבניית חלוקה זו אינה ניטרלית, אלא מלווה אליה חלוקה ערכית בו הגוף הוא משני, אם לא נחות, והנפש נעלה. מה עוד שבעקבות החלוקה בין גוף ונפש עולות חלוקות דיכוטומיות נוספות כמו תמי טהור, חומר רוח, ארץ שמיים, אסור מותר, המלמדות על המטען הכבד המתלווה לשאלת הגוף. בשיעורים המועברים בתוכנית עבודה שבגוף עולה שוב ושוב בכל אחד מתחומי הלימוד ובכולם יחד, תפיסה מבקשת לאחד בין גוף לנפש. התפיסה הזו מהווה חידוש בעיני הלומדות במידה רבה, למרות שהיא שאובה מתפיסות יהודיות קדומות יותר הנדמות כנקיות מהשפעות מאוחרות, בעיקר נוצריות. עיקר המאמץ מתנקז לשיעוריה של רות יאיר נוסבאום המלמדת חסידות, בעיקר את תורתו של רבי מאיזביצר. את האמירות הברורות ביותר על אודות נושא זה ניתן למצוא בשיעוריה שעסקו בטומאה וטהרה. בשיעורים אלו מנתקת יאיר נוסבאום את מושגי טומאה וטהרה מהקשרם הגופני, מפרשת אותם מחדש ושוב חוזרת לגוף, שבעזרת הפרשנות החדשה חורג מגבולותיו המצומצמים והמצמצמים. טהרה לפי השיעור או לפי הפרשנות של רות יאיר נוסבאום היא מצב של אמונה באפשרות, זרימה, מגע, משיכה, בעוד הטומאה היא חסימת אורחים רוחנית, מצב אטום, קטוע, אובדן האפשרות. מה גם שהאפשרות לאמוד מצבי טומאה וטהרה לא קשור בדם, בנגע אור ובשאר ביטויים גופניים, אלא הכעס הוא שמהווה מד רוחני למצבי טומאה וטהרה. הצעה זו כל כך מהפכנית דווקא בגלל התפיסה של מושגי טומאה וטהרה כמשוקעים באופן כמעט בלעדי בגוף, כמו שמראה ברגר סופר בעבודותיה. התפיסה האלטרנטיבית העולה מהשיעורים לא מתייחסת רק לנשים, ואולי מזה גם מגיע הכוח שלה, אבל כן היא מוצעת בהקשר זה לנשים על ידי אישה, וזה לא דבר של מה בכך. השיח על אודות טומאה וטהרה בתור מושגים רוחניים, נפשיים ולא גופניים, הופכת אותם לפחות נוקשים, כאלו שאינם מוצבים כצמד דיכוטומי אלא כרצף, אמנם בעל קצוות ברורים, אך בכל זאת מרוכח יותר, גמיש ובעל תנודות. באופן זה מבנה יאיר נוסבאום בשיעוריה, בגיבוי של שאר המורות בשיעוריהן, את הגוף והנפש בעצמם כצמד לא דיכוטומי, אלא ככאלו הקשורים האחד בשני לא באופן דטרמיניסטי, אלא באופן רצוני. כיוון שהגוף הוא לא אחת הגורם המדכא את האישה, ששמענו גם במספר הרצאות היום, ובגללו היא מוכפפת לגבר, אז היה שכאשר הגוף מקבל משמעות שונה, והביטויים הפיזיים שלו הם עומדנים למצבים רוחניים, גם הלגיטימציה להכפפת האישה ולהדרתה בטלה ומצווה בשדה החברתי משתנה ומאפשר אופציות שהיו חסומות בעבור האישה הדתית בעבר. אך לא רק שהגוף מקבל משמעות שונה בשיעורים המועברים בתוכנית עבודה שבגוף, אלא שבעצם נאמרת כאן אמירה חתרנית הרבה יותר, והיא שהכוח לאמוד מצבי טומאה וטהרה, כמו גם מצבים הלכתיים אחרים, הם בראש ובראשונה בידיה של האישה. הגורמים המתווכים, וזה לא משנה אם זה מדובר על רופאים או על רבנים, מקבלים מקום משני בהבנת האישה את עצמה ובבחירות שהיא עושה בעקבות הבנה זו. מבחינה הלכתית, זו אמירה שכמעט שוברת את הכלים. בעצם, מה המקומו של הרב במקום כזה, של פסיקה, של אם בעצם הקשר של אישה לאלוהיה הוא קשר לא מטווח. השאיפה, כלומר השאיפה שלהם, שהן מציגות עבודות נשות עבודה שבגוף, היא לבטל את הדיכוטומיה, על מנת לעבוד ולפעול מתוך עמוד תווך אחד ולא שניים. כן, לא כל הזמן לנוע בין שני קצוות, תמי, טהור, אסור, מותר, אלא מתוך עמוד תווך אחד שהוא בעצם הבן אדם עצמו. ואם אתה פועל מתוך אתה עצמך, השאיפה היא לשמוע את הקול הפנימי, שהוא מהווה את הקשר הבלתי אמצעי של אדם עם הקדוש ברוך הוא. כן, וגם הזכירו פה, והזכרתי את זה גם בעבודה שלי, את החדר משלהן של וירג'יניה וולף, שבעצם אומרת שברגע שאישה יכולה לסגור את הדלת מאחוריה, אז המקום שלה ליצירתיות ולפעול מתעצם. אז בעצם מה שעושות פה עבודות, נושות עבודה שבגוף, הן אומרות, יש מקום שאין כניסה לאף אחד, לא לרופא שיגיד לי מתי הביוץ, ולא לרב שיגיד לי אם הדם שלי הוא טמא או טהור. יש מקום שהוא רק שלי, ובמקום הזה אף אחד לא יכול להיכנס אליו, ואז המקום של ההלכה הוא מאוד בעייתי בהקשר הזה. רות יאיר נוסבאום ונעמה פלסר ושאר מורות עבודה שבגוף מציגות מודל מנהיגות שונה, יש שיגידו נשי, להנהגה. לא עוד כיצד להנהיג אחרים לדרך סלולה וברורה, אלא כיצד להנהיג אחרים להנהגה עצמית, לצמצום הצורך בגורם מתווך, באחר שיורה את הדרך. ועל זה באמת הרחיבה, או בעצם מייצגת, מלכה פיטורקבסקי, שאומרת, אני באה לשמוע את הבן אדם, איך הוא, מה השאלה שלו, מה המצב שלו, וביחד לראות איזה פתרון אפשר לתת לו. שזה מרחיק לכת וזה מאוד מסוכן גם, כי בעצם מה שבעבודה שבגוף מציעים זה להגיד, אני יודעת הכי טוב.
אני יודעת הכי טוב מה נכון בשבילה לעשות, אני יודעת את ההלכה ועכשיו אני צריכה להתאים אותה אליי. מלכה מציגה משהו יותר מרוכח ובאמת שיותר משמר גם את הסמכות ההלכתית, ואומר יש דמות סמכותית הלכתית שיודעת את ההלכה ומדברת על באמת משהו מאוד רחב שהאישה צריכה, או הגבר לא משנה, להיות טבוע בו, כן, לא רק את ההלכה ואת הגמרא, אלא משהו הרבה יותר רחב מזה, ומתוך זה לתת פתרון אישי נקודתי לאותו בן אדם. אבל בהקשר של העבודה שבגוף עולות פה שאלות שבין התיאוריה לבין הביטוי שלה בפועל. אפרוס כמה שאלות בוערות בעיניי ואראה את הקשר הסבוך ביניהם. השאלה הראשונה נוגעת לצורת ההנהגה, שעכשיו הזכרתי. האם מדובר על חיזוק האוטונומיה של הפרט באופן המבשר על השתרשות התפיסה האינדיבידואלית המערבית בחברה הדתית ואיתור הסמכות הרבנית? על מנת לענות על שאלה זו, יש דבר ראשון להבין את המושג אוטונומיה. אוטונומיה משמעה קביעת חוק לעצמי. מכאן שאוטונומיה במסגרת מערכת דתית מחייבת היא כמעט אוקסימורון. אחנה ארדנט מתינה מושג זה באופן מעט שונה, והיא מצביעה כך שאוטונומיה אינה היכולת של הפרט לחבר את סיפור חייו, אלא לספר את סיפור חייו. כלומר, היא מדגישה בחידוד זה שאין אפשרות לאדם לחבר את סיפור חייו בשל ההשפעות ההכרחיות של הסביבה עליו. אך הוא כן מסוגל לספר את סיפור חייו מתוך סביבה המאפשרת לו לפרוח ולהתפתח. מכאן שבמידה מסוימת יכול הפרט להגדיל את טווח הבחירה שלו, אך הוא מוגבל בסופו של דבר לאפשרויות הבחירה, והן לא אינסופיות. בקרב מורות עבודה שבגוף הייתה חלוקה באשר להבנת אוטונומיה של הפרט וגמישות פעילותו בשדה החברתי. יש כאלה שמשכו יותר באמת רותי ארנוסבאום, שיותר הלכתית אפשר לומר, כן ראתה את ההלכה בתור משהו שצריך להתייחס אליו ולתת עליו את הדעת, וכל הדיון שלה היא אמרה את זה בפירוש, כל הדיון שלה הוא מתוך הנחה שאנחנו מקבלים את ההלכה. אבל מורות אחרות, כמו דפנה פלר, העבירה את השיעורים של מודעות נשית, דיברה על זה שבעצם ההלכה צריכה להשתנות, וכל המערכת הדתית תשתנה בסופו של דבר, והיא מכוונת לזה שבעצם יש מקום לשנות את הדברים, גם אם כרגע אין להם איזשהו תוקף הלכתי ואין מישהו שמאשר אותם. בכל אופן, ברור שהביטול של הדיכוטומיה בין גוף ונפש והשאיפה להימנע מחשיבה קוטבית באופן כללי, פה כל הזמן הוזכר החשיבה הקוטבית בין גוף ונפש, בין אסור למותר, אני חושבת שמה שהן מציעות שם הוא הרבה יותר רחב מזה, אף על פי שהביטוי של זה, או הנקודה שהן מתעסקות בה היא גוף ונפש, אבל בתפיסה יותר רחבה, הביטול של המחשבה הכותבית יכול להגדיל את יכולת הבחירה, ומתוך כך את האוטונומיה של אנשים בשדה החברתי. זהו שינוי תפיסה באופן תיאורטי שמוביל לשאלה הבאה, והיא איך שינוי תפיסתי זה בא לידי ביטוי ביישום של פרקטיות דתיות שהזכרתי קודם. איך שבעיקר אנשים צריכות מבקשות למצוא להם פתרונות, כי הם בעיקר ביחס לגוף שלהם, כן, הרבה שאלות עולות ביחס לתפילה, ביחס לשבעה נקיים. אז בעצם אם אני יכולה, אני יודעת את החוויה הכי טובה, אני יודעת הכי טוב את החוויה שלי, ואני לא רוצה שיפריעו לי בה, האם יש מקום שבלנית תבדוק איך אני מקיימת את המצווה ותראה אם אני עושה את זה בסדר או לא. האם אני צריכה לשמור שבעה נקיים? בעצם אני אומרת, נפסק הדם, כן? אין כבר את המסמן הגופני שמעיד על המצב הרוחני שלי. אין דם, אני עכשיו יכולה לטבול בגלל שאני כבר מרגישה שאני טהורה, שאני במצב כבר של טהרות. זה שאלות שהן באמת מאוד מאוד קשות, ומה שהיה מעניין לראות בעבודה שבגוף, את התגובות של האנשים, כי חלק מהאנשים זה נראה להם מאוד טריוויאלי כבר, כן? כלומר, אני הייתה מישהי שאמרה שהיא טובלת, לפעמים שומרת שבעה נקיים, לפעמים שישה, חמישה, לא שומרת, מה שנראה לה, אני לא אומרת את זה בזלזול, אלא באמת זה דורש בירור מאוד מאוד משמעותי של בן אדם עם עצמו, לראות באיזה מקום הוא נמצא, ואיזה הלכה הוא פוסק לעצמו באותו רגע. היא. תודה. ולעומת זאת, היה אנשים שהם בכלל, עצם השאלה, אם יש מקום בכלל לדבר על שבעה נקיים, הייתה ממש מכעיסה אפילו, הם כמעט קמו ויצאו מהשיעור, אז בכלל לא היה נראה להם שרלוונטי לעשות את זה דיון. רגע, שצריך שבעה או שלא צריך שבעה? שלא צריך לעשות את זה דיון, ודאי שצריך שבעה נקיים. כל עוד הרב לא אומר אחרת, אין מה לדבר על זה. יש לך עוד דקה, בסדר. אוקיי, אז אני לא אגיד את כל השאלות החשובות שעולות, אבל מבחינתי, אבל באמת זו השאלה העיקרית, אני חושבת שאיך אנחנו מנהיגים. אני באמת חושבת שמלכה פטרקבסקי נתנה איזושהי תשובה מאוד הרמונית לתהליך הזה, אף על פי שהיא גם כן, גם הייתי בכנס על המדרשות, של המדרשות, לפני אני חושבת 5 שנים, שגם אז היא דיברה בכאב גדול על זה שזה מאוד נחמד שיש עכשיו אישה שהיא יכולה להורות הלכה, אבל היא היחידה, המדרשות לא התרוממו לשום מקום, ואני מקווה שזה לא יהיה הגורל של מה שמוצע בעבודה שבגוף, כי אני חושבת שזו בשורה לא רק לנשים,
לא רק לנשים דתיות, אלא לגברים. וברגע שגברים יוכלו להתקרב לתפיסה הזאת שמחברת בין גוף לנפש ובכלל של זניחה של, של דיכוטומיות, יכול להיות שיכול להיווצר שיח אחר, גם בחברה דתית וגם בעולם כולו. אמן. תודה רבה. תודה רבה, הוא אלעד, אלעד קפלן. אלעד הוא מסטרנט בתוכנית הבינתחומית למדע טכנולוגיה וחברה באוניברסיטת בר אילן. הוא כותב עבודה בהנחייתו של נוח אפרון על יהדות מגדר וטכנולוגיה, והוא גם מנהל המחלקה למדיניות ציבורית ומשפטית בעמותת איתים וחבר מזכירות ורכז הפעילות המשפטית של פורום תג מאיר. הוא יציג מחקר על מאבק בוויקיפדיה על מעמדה של אשת הלכה. אוקיי, בשנים האחרונות התפתחו בוויקיפדיה מספר מחלוקות סביב אופן ההגדרה של נשים דתיות שעוסקות בתורה ובהלכה. הדוגמה המקיפה והמעניינת ביותר זה סביב הערך של מלכה פיטרקובסקי. הערך על פיטרקובסקי הפך בוויקיפדיה ממש לזירת קרב חברתית, ולמקום מאבק מקוון על פמיניזם דתי ומנהיגות נשית רוחנית. את ויקיפדיה אני מניח שכולם מכירים, מדובר בפלטפורמת ידע מקוונת שפתוחה לעריכת הציבור, שמהווה עבור רבים את המקום הראשון שבו אנחנו מסתכלים שאנחנו רוצים לרכוש ידע. הערכים מתעדכנים מעת לעת, וכל אדם, גם באופן אנונימי, יכול להשתתף בעריכה באופן פתוח וחופשי. ככל שאנשים עורכים יותר, ככה הם מתקדמים ורוכשים סמכויות נוספות כעורכים ותיקים. פיטרקובסקי אומנם קצת פחות מוכרת מויקיפדיה, אבל היא דמות מאוד מוכרת בתוך החברה הדתית, בעיקר בכל הנוגע לסמכות דתית והלכתית לנשים. פיטרקובסקי כותבת בנושא הלכה ומלמדת במוסדות תורניים, היא מונתה לחברה בוועדת סל הבריאות כנציגת ציבור בתחום ההלכה, ובשנת 2012 אוניברסיטת בר אילן אף העניקה לה תואר דוקטור לשם כבוד, והגדירה אותה כאשת חינוך והלכה. וגם בכנס הזה על מנהיגות נשית רוחנית התקיים מקודם מושב לכבודה. רק מה? על אף העיסוק בתורה ובהלכה, פיטרקובסקי לא מחזיקה בהסמכה לרבנות, שניתנת ככלל לגברים בלבד. לפני כחצי שנה, באוגוסט 2014, התפתח דיון סוער בעמוד השיחה על הערך של פיטרקובסקי. עמוד השיחה זה המקום שבו עורכים יכולים לדבר על סוגיות שונות שעולות בעריכת הערך. במוקד הדברים היה ניסיון להוסיף לערך של פיטרקובסקי את המילים אשת ההלכה, בכדי לתאר את פועלה בתוך העולם הדתי. הוויכוח נותן מבט לקשיים חדשים בהם נתקלות נשים בדרך להכרה במעמדן ובסמכותן, אבל אולי גם להזדמנויות שקיימות במרחב המקוון. נתחיל קודם בתיאור הדברים. בערך המקורי על פיטרקובסקי שפורסם לראשונה בשנת 2011 נכתב כי מלכה פיטרקובסקי היא רבנית ומחנכת ממובילת מהפכת לימוד התורה לנשים. כבר באותו יום הצטרף לעריכת הערך עורך שכינה את עצמו נרו יאיר, שהוריד את המילה מהפכת והוסיף בסוף המשפט בדור האחרון. המאבק של נרו יאיר סביב הערך של פיטרקובסקי המשיך גם כשנה לאחר כתיבת הערך במאי 2012, כאשר ערך את האמירה כי פיטרקובסקי מלמדת במסגרות שונות בכל רחבי הארץ, והוסיף בהערה לא ממש בכל רחבי הארץ. בספטמבר 2012 מחק גם את המילה רבנית וכתב בהערה לא רב ולא רבנית. ביוני 2014 נכנס עורך אנונימי, עורך חדש, והוסיף בתקציר הערך כי פיטרקובסקי היא אשת ההלכה, כפי שהוגדרה בפלטפורמות שונות ובכלי התקשורת. כעבור כחודש ביטל העורך נירו יאיר את ההוספה של אשת ההלכה וכתב בהערה בעמוד השיחה קצת פחות יחצני. באוגוסט 2014 נכנס עורך נוסף, החזיר את המילים אשת ההלכה שנמחקו והושבו על ידי משתמשים שונים מספר פעמים. הדיון שהתפתח בעמוד השיחה זכה לעניין לאחר התערבות מבחוץ. דיונים בקבוצות של פמיניזם דתי בפייסבוק הוציאו את הדיון מהוויקיפדיה לזירה התקשורתית. והשיח שנוצר הוביל לשינוי. התואר אשת ההלכה אומנם הוסר מהתיאור המקוצר אודות פיטרקובסקי, אך הוסף במסגרת התיאור על פעילותה, המשפט, יש המכנים את פיטרקובסקי רבנית, או אשת ההלכה, יחד עם קישור לכתבה באתר כיפה, המתארת עצם הוויכוח שהתפתח סביב הדיון בוויקיפדיה. השינוי הושג חלקית, אבל זה לא היה קל. הדיון בוויקיפדיה שיקף במידה רבה את יחסי הכוח המגדריים באינטרנט בכלל, ובוויקיפדיה בפרט. לא קשה לזהות שהדיון סביב הערך של פיטרקובסקי לא היה ניטרלי, כפי שוויקיפדיה מתיימרת לפעמים להיות. רק נשים בודדות בחרו להשתתף בדיון, וגם זה רק לאחר שהדיון בנושא הועתק לפייסבוק, הועתק לדיונים בפייסבוק. ובכלל צריך לציין בוויקיפדיה
לפי מחקרים שונים, רק 10 עד 15% מהעורכים הן עורכות. גם על האובססיה של העורך הוותיק נרו יאיר וכמה מחבריו לערך של פיוטרקובסקי דווקא, יש לו מעט שאלות. מתוך תיבה שמופיעה בעמוד המשתמש שלו, עולה כי מדובר באדם שומר שבת, עובדה שיחד עם הכינוי שבחר לעצמו, נרו יאיר, יכולה אולי להעיד על השתייכותו לחברה הדתית, ולהסביר שנקודת המבט שלו בעריכת הערך אינה אובייקטיבית, בטח לא בהקשר הזה. אבל עמדתו הסובייקטיבית של נורי יאיר לא מנע ממנו לתקוף את האורחות שביקשו לשמר את התארים הדתיים של פיוטרקובסקי, ולטעון שהם הגיעו רק דרך גיוס דרך הפייסבוק כדי לקדם אג'נדה מסוימת. הדברים שלו ושל אורחים אחרים משקפים את הדרישה לא לאפשר השתתפות של, של משתמשים חדשים בדיון, תוך רצון לשמור לסדר הישן זה שנתפס כניטרלי. כלומר, לשיטתם, האורחות החדשות הגיעו עם אג'נדה פמיניסטית, כתוצאה מהשיח ברשתות החברתיות, בעוד האורחים הקיימים, הוותיקים, הם האובייקטיביים. בואו נעיף מבט בשיחה שהתפתחה. כאשר אחד האורחות תקפה את הגישה המחמירה של נורי יאיר כלפי הערך, הגן עליו אחד האורחים האחרים במשפט שממש תפס אותי. לא צריך לרדת להתקפות אישיות נגד ויקיפדים ותיקים שהשקיעו במהלך שנים על גבי שנים מאות אלפי שעות עבודה בוויקיפדיה. בזכות אנשים כמו נרו יאיר, את רואה את ויקיפדיה כמו שהיא. ואכן, אנשים כמו נרו יאיר עיצבו את ויקיפדיה כמו שהיא. אבל אין לכך שום קשר למידת הניטרליות שלו או של חבריו בעריכה, או הסיבה שהם בחרו לערוך דווקא את הערך הזה. בדבריו של עורך הוותיק שכתב את הדברים, הניטרליות מקבלת פירוש לטובת אלו שיצרו את ויקיפדיה כמו שהיא. לעומת אלו שמגיעים מבחוץ, במקרה זה מקבוצות פמיניסטיות בפייסבוק, עם מה שהוא רואה כמטען ערכי סובייקטיבי. וכאשר כמעט 90% מהעורכים הם גברים, אנחנו יודעים בדיוק מי נדרש להגיע מבחוץ. צריך לציין גם שהנטייה למחוק תיקונים וערכים של משתמשים חדשים ונשים בפרט, וכן עריכה אגרסיבית ולעיתים גם מיזוגנית, צוינו על ידי סו גרדנר, שהייתה מנכלית קרן ויקימדיה, במאמר משנת 2011, כסיבות לכך שכל כך מעט נשים משתתפות בעיצוב התכנים בוויקיפדיה. עיון בוויכוח שהתפתח מעיד על גישה נוקשה בהרבה ממה שמגלים כלפי גברים שמכנים את עצמם רב ותארים דומים אחרים בוויקיפדיה. המתנגדים למתן התואר רבנית או אשת ההלכה ביקשו לקבל עדות אובייקטיבית, אלא שעדות אובייקטיבית, כפי שהם הגדירו אותה, למעשה מבוססת על עמדת המוסדות הדתיים אופליין, שמדירים נשים מהחזקה בתארים ועמדות סמכות והשפעה באופן שווה לגברים. גברים ללא הסמכה רשמית וממסדית לרבנות, אפשר לציין למשל את הרב אמנון יצחק שלא מחזיק בהסמכה רשמית, זכו להישאר עם התואר בוויקיפדיה ללא שום ביקורת, ובטח מבלי להביא עדות אובייקטיבית, זאת בעוד נשים כמו מלכה וגם נשים אחרות נאלצות להצדיק ולהגן על שימושים דומים. מעניין לציין את הערך המופיע בוויקיפדיה עצמה, אודות הגדרתו של התואר רב. שם נכתב כי למונח רב שימוש נוסף כשם תואר, והוא משמש כצירוף כבוד בתרבות החברה היהודית. זאת, ככל הנראה, רק אם אותו אדם ניחן בתכונה נוספת ומכרעת, היותו גבר. אז מה קרה לסמכות הדתית של פיוטרקובסקי בוויקיפדיה? מצד אחד המרחב המקוון מושפע ולעיתים אף תלוי בהבניות החברתיות אופליין. וויקיפדיה, פלטפורמה פתוחה ולכאורה חופשית, מתמודדת עם תכתיבים של המוסדות הדתיים השמרנים. אבל מצד שני, בעיניי, זה יכול לפעול גם לשני הכיוונים. ככל שהחיפוש אחר ידע וגם סמכות דתית עובר למרחב המקוון, כך יש בכוחו להשפיע חזרה למתרחש אופליין. פמיניסטיות דתיות יכולות להשתמש באינטרנט לקידום מטרות של פמיניזם דתי, ללא תלות ישירה במוסדות הדתיים המסורתיים, כלומר ללא אסמכתאות אובייקטיביות, כפי שביקשו בדיון, ובכך להשפיע על מעמדן של נשים בתוך הציבור הדתי והכללי. למרות יחסי הכוח המגדריים בוויקיפדיה והתלות שקיימת לעתים במוסדות אופליין, בזכות המאבק המקוון, כיום מלכה פיוטרקובסקי מכונה רבנית ואשת ההלכה בפלטפורמת ידע מרכזית בה משתמשים אנשים רבים. המשנה במסכת אבות קובעת, עשה לך רב. אנחנו בוחרים את הרבנים שלנו. באינטרנט נוצרו קבוצות פמיניסטיות דתיות חדשות המאפשרות להיאבק על עיצוב מקומן של נשים בחברה הדתית, אופליין ואונליין. במרחבים המקוונים ניתן ליטול מגברים את השליטה הבלעדית על הידע הדתי
ולקרוא לא רק עשה לך רב, אלא גם עשי לך רב וגם רבנית. דוקטור מריאנה רוח מדבר, שהיא ראש החוג למיסטיקה ורוחניות במכללה האקדמית בצפת, ועמיתת הוראה באוניברסיטת חיפה, חוקרת תרבות ודתות, העוסקת בהיבטים שונים של רוחניות אלטרנטיבית עכשווית, ובהם פמיניזם רוחני, ומפגש בין יהדות לניו אייג'. ואת תציגי היום מחקר על דמותה של לילית? כן, אני אתאר את דמותה של לילית ברוחניות הפמיניסטית העכשווית. ואני בעצם מקשרת את זה לנושא הסדנה שלנו, מכיוון שלילית משמשת השראה עבור נשים וגברים ברוחניות הפמיניסטית העכשווית, בזירה שהיא רחבה יותר מהזירה האורתודוקסית ואפילו רחבה יותר מהזירה היהודית או הישראלית. היא משמשת עבורם השראה, מקור לדמיון דתי או תיאולוגי או תיאלוגי, ובעצם מקור להערצה ולחיקוי. אז אנחנו נתחיל מהקריירה של לילית במסורות הוותיקות. במסורות הוותיקות זה בעצם מתחיל בשומר העתיקה, באמצע המאה השלישית, האלף השלישי לפני הספירה, וגם בתנ״ך, היא מוזכרת גם שם וגם שם כשדה מדברית. מאוחר יותר היא מופיעה בספרות יהודית, בספרות עממית, גם בממצאים, לא רק בספרות, גם בממצאים ארכיאולוגיים חומריים. ובעצם אנחנו למדים על תפוצת ההתעניינות בה בקרב יהודי בבל באמצע המאה, באמצע האלף הראשון לספירה. השדה הזו היא מתעניינת לחדור מהמקומות שבהם נמצאת, המדבר, החורבות, אל הבתים, להביא בכנפי החורבן, להביא בכנפי הנזק אל הבית ואל יושביו. זאת שדה ערפדית, היא מוצצת דם, היא ביהדות, נוזלי הגוף המועדפים עליה הם דווקא הזרע הגברי. והסיפורים המפורסמים ביותר שביססו את ההיכרות שלנו עם לילית היום, מופיעים בסביבות המאה השביעית שמינית לספירה בבבל, בספרות פסאודו-אפיגרפית שמיוחסת לבן סירא, ושם מסופר כי לילית בעצם נוצרה ביחד עם אדם, והיא נבראה שווה לו מהאדמה, והיא הייתה האישה הראשונה הראשונה, כלומר נבראה לפני חווה, ומיד עם בריאתה פרצה מריבה בינה לבין אדם. הם התווכחו איך לא על התנוחה. כל אחד מהם דרש לשכב למעלה, ומכיוון שאדם לא שעה, היא ברחה משם, ומכאן בעצם מתחיל הסיפור שלה. היא רוקמת איזושהי עסקה עם שלושת המלאכים שהקדוש ברוך הוא שולח בעקבותיה, היא מוכנה שימותו מבניה כל יום, בניה השדים כל יום, ולו כדי שלא תינטל עצמאותה והיא לא תשוב לאדם, והיא מספרת שהיא יודעת מה הגורל שלה ומהו יהודה. יהודה שמימי אינו אלא הזקה לתינוקות בני יומם. במסורות מאוחרות יותר אנחנו רואים שזה לא רק תינוקות וזה לא רק בני יומם, והיא מוכנה להזיק גם לגברים וגם לנשים בכל מיני מצבים, היא פעילה בעיקר בלילות, ועוד ועוד סיפורים. אני לא יכולה כאן להיכנס לכולם, מכיוון שלילית לא חטאה בחטא גן עדן, היא בכלל מחוץ לכל הסיפור הזה, אז היא פטורה מכל העונשים שהושתו על האנושות ובמיוחד על נשים. היא יולדת בלי מאמץ, בלי סבל, היא לא מתה, היא בעצם נצחית, והיא מלכת השדים, והיא פעילה מאוד ביחד עם כל אחיותיה ואחיה השדים. בזרמים קבליים לילית זוכה למעמד מאוד בכיר, היא נוסקת אפילו לתוך הפלרומה השמימית, היא חלק מהפנים של האלוהות, היא משמשת אפילו את מיטתו של הקדוש ברוך הוא, בזמן שהשכינה עסוקה עם בן הזוג של לילית, הוא סמאל או השטן. בנצרות רעיונות קבליים וגם רעיונות מהספרות היהודית העממית נכנסו לתוך העולם הנוצרי, ושם לילית מתוארת בתור הנחש שאחראי לפיתוי, אחראי לפיתוי של החטא הראשון, אבל אחראי גם לפיתויים עד ימינו. היא אשת השטן, היא בעצם נמצאת שם כדי לפתות אותנו, ואחר כך כדי גם להעניש אותנו בצדק. אז ראינו שבעצם לילית זוכה למעמד די בכיר כבר במסורות הוותיקות, אבל המעמד הזה, אף על פי של לילית, הייתה באמת ידועה מאוד, בכל בית יהודי היה איזשהו אזכור של לילית. בכל זאת היא הייתה ידועה רק לשמצה. היא בעצם חלק מכוחות הטומאה, היא חלק מכוחות הרוע. ובזירה הפמיניסטית העכשווית, לילית צומחת, דמותה צומחת כאידיאל חלופי של מנהיגות
נשית על דרך החיוב, ונשים וגברים, כמו שאמרתי, נושאים את עיניהם על דמותה המתחדשת של לילית, על הסיפורים המחודשים עליה ועל הערכים שהדמות הזו מזוהה איתם. הדרכים שבה לילית מועלה על נס הן מאוד מגוונות, מאוד שונות ואפילו מנוגדות, וזה מה שאני ארצה להמחיש כדי להגיע מכאן למסקנה. אז אני, כן, דיברתי על הרוחניות הפמיניסטית בעצם העכשווית. הספר הזה למשל כולל 70 פורטרטים טקסטואליים של לילית, נשים יהודיות, כולן נשים, 70 נשים יהודיות, כותבות את לילית, כותבות על לילית, תפילות ללילית, שירים על לילית, מדרשים על לילית, סיפורים על לילית, כן, מחקרים על לילית, פסאודו מחקרים אקדמיים על לילית, וזה רק דוגמה אחת מיני רבות. אז אני רק אסקור בצורה מאוד שטחית ומהירה את הדוגמאות הרבות. כמו שאמרתי, יש מחקרים אקדמיים וסמי אקדמיים שהם חלק מאותה זירה רוחנית פמיניסטית ונמצאים בתוך, מצוטטים בתוך הזירה הרוחנית החוץ אקדמית. יש ביוטיוב המוני סרטים שמספרים את הסיפור האמיתי של לילית. יש לנו ספרות עלילתית בהשראת דמותה של לילית. כאן יש לנו, זה היו תפילות ללילית. לילית בעצם משמשת השראה לקבוצות תרפויטיות, קבוצות העצמה, נשים וגם גברים מתקשרות עם לילית. היא בעצם דמות אלוהית, כמו אלוהית, שמוסרת מסרים רוחניים. כאן אנחנו רואים טקסים שמלמדים, ואפשר ללמוד באינטרנט בסרטונים של 10 דקות, איך אפשר לזמן את לילית, ואפשר בסוף הסרט לראות אם זה עבד או לא. מה עוד? כאן אנחנו רואים מקדשים לכבוד לילית, מקדשים וירטואליים, אגודות למען לילית, עולם האנימציה, עולם סרטי המחשב, עשרות משחקי מחשב, מאות, עולם האנימציה מלא בלילית, בדמויותיה השונות, כולל המיתולוגיה הערפדית. המון המון אומנים ואומניות יוצרים תמונות, ציורים, גם ציורים דיגיטליים וגם פסלים, בהשראת דמותה. ובישראל הקבוצה הזאת, שהיא קבוצה סגורה, מכילה כ-700, זה כל הזמן המספר עולה, כ-700 חברות, וזו קבוצה מאוד מאוד פעילה. אז קחו את זה בחשבון אם אתם מתכננים להצטרף, יותר נכון אם אתם מתכננות, זה רק לנשים. אז הייתי יכולה כאן לזכור, ואני לא אוכל לזכור, את כל הדוגמאות, כן, כמה דוגמאות לדרכים השונות שבהם לילית משמשת השראה ברוחניות הפמיניסטית עכשווית. אני לא אזכור את כולן, אני רוצה להדגים שני זוגות כדי להדגים ניגודים. אז בהקשר של של הפמיניזם הליברלי, לילית יכולה לשמש גם דגם של פמיניסטית ליברלית, בגלל המשפט הידוע הזה שהיא אמרה שנינו שווים, בהגדה מספרות בן סירה, וכאן אריאלה דין כותבת במדרש שלה איזושהי וריאציה, שבה היא מצטטת מתוך המדרש העתיק הזה, והיא אומרת, בעצם לילית לא העריכה ימים תחתיו של אדם, כי היא לא יכלה להעריך ימים תחתיו. היא אומרת בחיבה, בת חורים מחלת, בין שיני המסננת שנינו שווים, עוד לא היום השישי לבריאה, הוא כבר, היא מסננת שנינו שווים, שמעת? שווים, שווים. אז זאת דוגמה חיובית איך לילית בעצם יכולה לסמל את הרוחניות הליברלית. בדוגמה אחרת, לילית דווקא משמשת כדי לגנות את הפמיניזם הליברלי ולהסביר למה יש בעיה עם הפמיניזם הליברלי. כאן אנחנו רואים מתוך הספר של הדרכי ומורדכי גפני על לילית, כיצד בעצם הם למדים שהמאבק על התנוחה המינית הוא בעצם סמל למאבק על יחסי שליטה, והטענה היא שלילית מנסה להחביא את הרצון לשליטה בטענות שוויוניות, ובסופו של דבר אחרי שהמאבק הפמיניסטי הראשוני הליברלי ייגמר, אז היא תרגע, ויחד איתה כמובן כל הפמיניסטיות הליברליות, והיא תבין שאין צורך להוכיח שהיא יותר גבר מגבר. אז כאן אנחנו רואים שתי תפיסות מאוד מאוד שונות, איך לילית יכולה לשמש השראה ברוחניות הפמיניסטית העכשווית. עוד דוגמאות שלא אוכל להביא כאן עוסקות בניגודיות בין עוצמה לבין יוזמה. מצד אחד לילית מסמלת עוצמה, מסמלת יוזמה, מצד שני מסמלת קורבנות, היא מסמלת את ה... היא יכולה לשמש השראה עבור נשים שמרגישות שהן נפגעו, שהן קורבניות, אז הן מזדהות עם הצד הקורבני שלה, עם הצד הפגוע. גם אפשר לראות איך לילית משמשת דגם לנשים לחוש שהן שולטות בעולם, ואיך היא משמשת דגם לנשים שרוצות להתמסר ולהיכנע. אנחנו נראה את זה בדוגמה בהמשך, גם את הכניעה הנדרשת כלפי לילית שהיא רוצה לשלוט בכולם.
ניתוחים פסיכולוגיים מאוד מאוד רווחים ללילית. אני, מצד אחד היא מתוארת בתור נפגעת טראומה שהפכה לנימפומנית חסרת תקנה, מצד אחר לילית מתוארת כארכיטיפ וגם אפילו כארכיטיפים שונים מאוד מאוד מגוונים לכל מיני דברים חיוביים שנשים וגברים מוזמנים לעבוד איתם כדי להתפתח רוחנית. אני רוצה להתמקד כאן בעניין של המיניות, הדגם המיני, באופן מאוד טבעי, נשים ברוחניות הפמיניסטית מתעסקות הרבה מאוד עם הדגם של לילית בהקשר למיניות ולעיסוק רוחני במיניות. אז חלק באמת מתארים הרבה מאוד נשים שמרגישות כקורבן, שנפגע ממין, מזכירות את הדגם של לילית, כי גם היא פגועה מינית, כי רצו לשלוט בה ורצו לשכב איתה בתנוחה שלא הייתה נעימה לה ולא נוחה לה ולא התחשבו בה. למה דווקא עכשיו הוא לא? כן, יש פה איזה צנזורה כנראה. אז אנחנו, אני רוצה להדגים עכשיו שתי דוגמאות מרכזיות כדי להראות איך לילית יכולה לשמש גם דגם מואר מצד אחד וגם דגם אפל מצד אחר, שניהם בהקשר המיני. יופי, אז חגית קרצו היא פעילה רוחנית ישראלית, מתקשרת, והיא מספרת איך היא למדה מלילית, שהיא מתקשרת איתה לרפא גברים על ידי מציצה. והיא מסבירה שלילית עושה את הדבר הזה ומוציאה את הזרע מגברים, לא בגלל שהיא נהנית מזה או בורט שדים חס וחלילה, אלא בגלל שהיא רוצה לרפא אותם ולקדם אותם, לגאול אותם מפחדיהם, וזה מה שחגית לומדת, למדה לעשות וגם מלמדת אחרים. אז ככה שלילית היא לגמרי מוארת, יש לה רק כוונות טובות, היא לא רצתה לפגוע, וכל מה שאמרו עליה היה השמצות שווא. לעומת זאת, אנחנו מוצאים מאמצע שנות ה-90, פחות או יותר את הטקס האפל למיניות אפלה של ג'וזף מקס ולילית דארצ'ייל, שתורגם להרבה מאוד שפות ונפוץ מאוד באינטרנט, שהמטרה שלו היא לזמן את לילית לאיזשהו טקס של מגיה מינית אפלה, שאי אפשר לדעת איך הוא התפתח, ולכן הוא מתחיל בהזהרה. ההזהרה היא מאוד, על זה שהולך להישפך אולי דם ותנקטו אמצעים, ואל תבואו אלינו בטענות, אם אתם חסרי אחריות, זה לא אחריות שלנו, וכן, יש פה הזהרות. היא שותה דם, היא אוכלת בשר, היא שחורה, היא אפלה, הסתכלו עליה בייאוש ובתשוקה, ואתם חייבים להיכנע לרצונה, אל תסתכנו בזרם שלה, אל תתווכחו איתה, מה שהיא אומרת לכם לעשות כשהיא מתגלמת בגופה של הכהנת הגדולה, עשו, עם חפצי חיים אתם אחרי הטקס הזה. הדבר האחרון שאותו אני רוצה להגיד לסיום, והוא מעניין מאוד, ואני חושבת שהוא ככה גם דוגמה נוספת, אבל גם סיכום לכל הדוגמאות, זה שלילית משמשת דגם מאפשר, דגם של לגיטימציה. אני לא אביא דוגמאות, אבל כשנשים מסתכלות על לילית כדגם של איזושהי מנהיגה רוחנית שהן יכולות להריץ אותה ולחכות אותה, הן מרגישות שהיא מאפשרת להן כל דבר. הן יכולות, היא נותנת לגיטימציה לכל דבר מוזר והזוי, לא מקובל, אפילו על עצמן שהן חשות שהן רוצות, ובאותן קבוצות יש איזושהי העזרות בדגם של לילית במנהיגות שלה כדי לתת לגיטימציה לכל דבר שנשים בוחרות. אז אם אנחנו שואלים מהי המנהיגות הנשית הרוחנית שמיוצגת בדמות של לילית, אז כמו שראינו אין דגם אחד, יש ריבוי של דגמים, ואולי זה הדבר המעניין, שבעצם לילית משמשת הרבה מאוד דגמים והיא נותנת לנשים משהו שנדיר יחסית בדגמים של מנהיגות נשיות רוחניות, גם בהקשר היהודי וגם בכלל, וזה איזשהו דגם מאוד פתוח, מאוד מאפשר, שנותן לגיטימציה לכל בחירה של אישה.